שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עם המשדר המיוחד, עד השעה 7:30 עם כל העדכונים והפרשנויות לקראת השבעת הממשלה. ראש הממשלה נתניהו עדיין מנסה לדחות את ההשבעה המתוכננת לערב בשל חלוקת התיקים שעדיין לא הסתיימה, ואנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לחבר הכנסת אופיר סופר, ימינה. שלום וערב טוב. תשמע, אני לא חושבת שיהיה לכם יום עם כל כך הרבה תהפוכות בתוך המפלגה, אולי מאז הכניסה לבחירות, היציאה לבחירות האחרונות. דווקא אני חושב שאצלי הסיפור נגמר אתמול בערב. כשהבנו שאנחנו לא נכנסים לממשלה, אני חושב ששם זה פחות או יותר הסתיים. כבר אתמול אנחנו... בערב? כן, אתמול, מתי זה היה? בשש, כשהסתיימה השיחה בין בנט לנתניהו. אז זה נגמר, ומאז צריך להתחיל לעבוד על איך, מה שנקרא, פועלים מתוך הכנסת, ואיך מאתגרים מימין, ואיך עובדים כמו שצריך. תראי, זה שנתניהו לא הכניס אותנו לדעתי, כי הוא לא רצה משקולת כבדה מימין. כנראה שהוא מתכנן את תוכנית המאה, כנראה שהוא מבין שאנחנו יכולים להקשות עליו בעניין הזה. הוא עשה הכל כדי לא לתת לנו הצעה שאנחנו נזרום איתה. בגלל תוכנית המאה? זאת הסיבה, אתה חושב? אני לא רואה שום סיבה אחרת, זאת אומרת, לא נראה לי שזה הקטע האישי, לבוא ולוותר על גוש שצעדת איתו כל כך הרבה זמן, חרדים, דתיים, ימנים, אני לא רואה שום סיבה אחרת. ובכל זאת, איך אתה מסביר את ההצעה לרפי פרץ? אני חושב באמת שזה אירוע צפוי מדי וזניח, אם כי השתדלנו... צפוי? השתדלנו, השתדלנו לא לעודד את האירוע הזה, ולכן, את יודעת, אמרנו שאנחנו לא רואים מה קורה עם המלך, אבל בסך הכל מדובר באירוע זניח וחסר משמעות מבחינה פוליטית. חסר משמעות? זה הדבר הזה יכול לפרק את ימינה, את הבית היהודי? לא, אני חושב ש... כלומר, אתה יודע, אם אנחנו מדברים על היום שאחרי, איזה כוח יש לימינה בלי השטח של הבית היהודי? אני חושב שמה שקרה לבית היהודי כבר לפני מספר חודשים, זה היה הסיפור, והם צעדו לשם. מה זה הם צעדו? זה סיפור שלנו, זה ציבור שלנו, זה מצביעים שלנו. מפלגת ימינה צריכה בסופו של יום לייצר מפלגה אחת, ימנית, אידיאולוגית, דתית, שהיא בסופו של יום מייצגת את מה ומבצעת את התפקיד שלה במפה הפוליטית. כן. יכול להיות שיצא מזה טוב. אבל הנטישה הזו של רפי פרץ, כשאנחנו מדברים גם על השבריריות של מפלגת ימינה עוד לפני כן, כלומר, הנטישה של בנט ושקד בתחילת השנה, עכשיו הנטישה של רפי פרץ, מה יקרה עם הבית היהודי ביום שאחרי? אני חושב שמה שיש היום בימינה זה אגוף מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד משמעותי. אנחנו צריכים לכוון כמה דברים, צריכים לכוון ולדייק את הוקטורים, אנחנו צריכים לעשות קצת שיח בינינו, אבל בסך הכל יש שם פוליטיקאים חזקים, מבריקים, שיודעים לעבוד ולשרת נאמנה את ציבור בוחריהם. אבל בשורה התחתונה, כל החיבור הזה נעשה בצורה מאולצת בשביל הבחירות האחרונות. יש דברים שאנחנו צריכים לשפר ולדייק, ואני לא מסתיר, תמיד אני חושב שחשבון אפס זה דבר טוב, גם למי שמגיע להישגים טובים וגם מגיעים להישגים פחות טובים. אבל זה מה שיש כרגע ואנחנו נעשה את זה. הציבור רוצה את זה שאנחנו נעשה את זה, ואנחנו חייבים לעשות את זה. מה אומרים הקולות בתוך המפלגה על המהלך הזה של רפי פרץ, שאגב עוד לא הובשל לא... לגמרי? ליטל, יש לי תחושה שאת לא מאמינה לי, שאני מסרב להתרגש. מסרב להתרגש? לא באמת. ובכל זאת, כשאתה מנסה להסביר, להסביר את מה שקרה, יכול להיות שהוא ירגיש שזמנו תם, לא ושאולי לי, כבר לא ממש מקבלים לא אותו בתוך לי, המפלגה, שאולי העובדה ששמו אותו מספר 2 היא גם הייתה סוג של אילוץ. יש לי כבוד והערכה כלפי פועלו הקודם, ולא נוח לי לשוחח על התנהלותו הפוליטית. אני מכבד אותו, ואני חושב שבאמת המהלך הוא פחות משמעותי מבחינה פוליטית. מה באמת אתה חושב על... אגב, ציפיתי מנתניהו שיבין את זה. מה באמת אתה חושב על הממשלה החדשה והמאוד מאוד מנופחת, על כל התיקים המשונים, השרה לחיבור קהילתי? המקק. כן. צריך להגיד את האמת, שצריכה לקום ממשלה בישראל, זה דבר חשוב מאוד. לפעמים אם הגענו לבעיה כזאת שאנחנו לא יכולים לעשות את זה עם הרבה שרים, אז הרבה שרים כנראה זו הדרך. אבל צריכה לקום ממשלה, צריכה להיות ממשלה רצינית, אמיתית, עם קווים אידיאולוגיים. אנחנו לא רואים קווים אידיאולוגיים, אנחנו לא רואים את נושא הריבונות תופס מקום. מאוד מטריד אותי הביקור של פומפאו אתמול. הוא טס מארצות הברית לישראל, ספיישל, מה שנקרא, מונית הייתה עולה מאוד יקר, הלא חזור. עשה את הפגישות שהוא צריך לעשות, והבוקר גם כן דווחנו שהוא היה צריך להסדיר עניינים בענייני ממשלת האחדות. אני כמצביע ימין, כחבר כנסת מהימין, בהחלט מוטרד מזה.
ובכל זאת, אין לך מה לומר על הממשלה המנופחת הזו, הממשלה הגדולה ביותר מאז, ב-20 שנה האחרונות, אפשר לומר. אילו זאת הייתה באמת ממשלת ימין, זאת הייתה נחמה פורטה, אבל כנראה שזה ממש לא. ואתם נערכים ליום שאחרי? אנחנו נערכים לעכשיו. תתקפו מהאופוזיציה את המהלכים שלא יהיו מספיק ימניים? אנחנו נחזק מהלכים ימניים ונקה בכל מה שיסתם מהמסלול. אוקיי, אין ספק שהיום הזה, היום הזה עוד יכול להביא איתו עוד אין ספור תהפוכות, מה שנקרא, זה לא נגמר, שזה לא נגמר. חבר הכנסת אופיר סופר, תודה רבה. היית רוצה שזה ייגמר אחרת, נשמע לי. אם הייתי רוצה שזה ייגמר אחרת, אני לא יודעת כבר איך הייתי רוצה שזה ייגמר. אני פשוט מרגישה כאילו כל שעה אנחנו בסיטואציה חדשה. חבר הכנסת אופיר סופר, ימינה, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. אנחנו ממשיכים עם עניינים ביטחוניים, עם פיגוע הדריסה היום. מחבל דרס ופצע צעיר בינוני, באופן בינוני קשה, בפיגוע ליד מוצב צהל. בהר חברון, ממד"א נמסר כי חופשים ופרמדיקים פינו אותו לסורוקה, מצבו יציב והוא בהכרה. אנחנו עם העדכון שלך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. כן, ניתן לכן. אם עכשיו כבר ניתן כאן בעצם שמדובר בחייל צהל שנפצע באורח בינוני עד קשה כתוצאה מפיגוע הדריסה. מדובר במחבל בן 21 תושב חברון שמגיע לעמדה של צהל בנהיגה מטורפת, מהירה מאוד, סמוך ליישוב נגוהות, יישוב מבודד מהר חברון, כאשר הוא מבחין בשני חיילים שנמצאים בעמדה הזאת, הוא שועט לעברם, מאיץ את כלי רכבו, פוצע את אחד החיילים כאמור באורך בינוני עד קשה, פוצע אותו בשתי הגפיים התחתונות שלו. חייל אחד נוסף שעומד איתו בעמדה הזאת, כמו כל מקום אחר, יורה, פוגע במחבל הזה, מביא לחדולות של המחבל הזה. ראוי לציון העובדה, ראויה לציון הפעולה המהירה מאוד של החייל הזה, שאילולי כך היה יכול להסתיים האירוע הזה אחרת לחלוטין, כך שפעולה מאוד מוצלחת של החייל שמנע המשך הפיגוע, אבל אנחנו רואים כמה נוספת של פיגועים, זה כבר הפיגוע הרביעי בתחומי יהודה ושומרון, כרגע נחקרת כל משפחתו של המחבל הזה כאמור, בחיליו ניטל נמצא גם מכתב התאבדות, כלומר זה היה אירוע מתוכנן, ומכונן מראש. כן, ואנחנו רואים כאמור קובי שגל הפיגועים הזה לא פוסק, כלומר חשבנו שתהיה איזושהי התנחתה בצל הקורונה וכנראה שהתבדנו. נכון, חשבנו כך, אבל ידענו שחודש הרמדאן מביא איתו סדרה של פיגועים, גם כל ההשלכות האחד כלפי השני, גם ההקרנות, בדרך כלל זה קורה אחת אחרי השנייה, פיגוע מאיץ פיגוע נוסף, כאשר אנחנו מדברים כבר על הפיגוע הרביעי בפרק זמן של פחות משבועיים בתוך הרמדאן, זה בהחלט מעלה את רף הדרוכות והמוכנות בקרב חיילי צה"ל, והראיה לכך זה ההתעשתות המהירה מאוד של החייל. תשמעי, להיות בפרק זמן של פיגוע ולענות ולהגיב בצורה כל כך מהירה, בפרק זמן של 2-3 שניות, כי אירוע כזה, אנחנו מדברים עליו עכשיו בנחת בניחותה כאן באולפן, אבל אירוע כזה הוא ממש מתרחש תוך 2-3 שניות, אף אחד לא מכין אותך לדבר הזה, זה לא כדבר שאפשר להגיד, מחר יהיה מזג אוויר חם, ולכן תתכונן מראש תשתה מים. כאן מדובר בפיגוע מאוד מהיר, מאוד בעל איכויות מבחינת המחבל, מאוד בעל פוטנציאל להריגה של לפחות שני החיילים הללו, ברוך השם שהחייל השני מחטיבת יהודה פעל בצורה מהירה נכונה, החייל עצמו נפצע באורח בינוני עד קשה, מטופל כרגע בבית החולים סורוקה בבאר שבע, כאמור המחבל נהרג, וזה רק תוצאה של המוכנות הגדולה של חיילי צה"ל והדריכות שנמצאים בה בתחומי יהודה ושומרון. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. ואנחנו רוצים לחזור להשבעת הממשלה, אם היא תקרה היום, אם לאו, אנחנו רוצים לעבור אליכן, יערה ודניאל, ממשכן הכנסת. עדכון שלכן, איפה הדברים עומדים עכשיו? ערב טוב, ליטל. אז אנחנו כאן במשכן הכנסת, בירושלים. הממשלה ה-35 אמורה להיות מושבעת, אבל דניאל... מה קורה? אז זהו, אז זו שאלה טובה, כי זה חצי כן, חצי לא, קורה, לא קורה. ככל הנראה, זה לא יקרה. נתניהו מתקשה בחלוקת התיקים, גם בכחול לבן מסתובבים פה ואומרים לי, תשמעי, את יכולה להתחיל להתקפל, זה כבר לא יקרה היום, אבל כמובן אבל אנחנו פה. אבל אנחנו נשארים פה. עד הסוף, בוא נדבר טיפה על האווירת קורונה, מוזרה קצת שיש פה, נכון? אנחנו אמנם ללא מסכות, כי אנחנו בשידור ויש לנו אישור כמובן לעשות זאת, אבל אם אנחנו יוצאים לרגע מהריבוע הזה שלנו, רק מיד מגיע לכאן שומר, אומר לנו בואו תעטו את המסכות, בואו תשמרו מרחק,
אווירת קורונה גם, גם במשכן ביום המיוחד הזה. וצריך להגיד, אנחנו שומעים ברקע הפגנות, עוד פעם, של ארגונים שונים נגד הממשלה שאמורה להיות מושבעת. וצריך להגיד גם מילה על הרב רפי פרץ, שכרגע יש ניסיון עם הליכוד, עם נתניהו, להעביר לו איזשהו תיק אחר, מבקשים ממנו לוותר על תיק ירושלים, לקבל אולי תיק נוסף במשרד החינוך. זה לא עובד כרגע, הוא מתעקש, נמשיך להתקן גם בעניין הזה. בהחלט. כן, אנחנו עוד נחזור אליכן בהמשך. תודה רבה לשתכן, תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו ממשיכים עם כל התהפוכות הפוליטיות ואומרים שלום לך, הלל ביטון רזן כתבנו וגם לך, חברת הכנסת לשעבר עידית סילמן ימינה. שלום. נתחיל אולי עם עדכונים שלך, כאמור שורה ארוכה של אנשים מחוץ לביתו של ראש הממשלה שם בבלפור, וכמו שאמרנו, זה לא נגמר עד שזה לא נגמר. אז נכון, באמת יש מספר אנשים שממתינים לשיחות עם ראש הממשלה. בנוגע למינויים, ראשי ועדות וכמובן תפקידי שר, ויש כאלה שלא קיבלו את ההזמנה המיוחלת לראש הממשלה, והם לא כל כך מגיבים לזה, אפשר להגיד, בצורה טובה. ביניהם כבר אבי דיכטר, ראש השב"כ לשעבר, וצחי הנגבי, שהם כבר הודיעו חגיגית שהם לא הגיעו היום להשבעת הממשלה במידה והיא באמת תתקיים. אז זה ככה כותרת, ומנגד מקורבי ראש הממשלה מוציאים איזשהו משפט קצר, לא מאיימים על ראש ממשלה, ובאמת אפשר להבין מהמשפט הזה שנתניהו הפעם לא מתכוון לתת כל מיני פתחים לאיומים כאלה ואחרים ולחרמות מבית מתוך הליכוד. במקביל יש ניסיונות באמת להניע את רפי פרץ מהתיק שהוצא לו, שזה בעצם להיות השר לענייני ירושלים ולטפל בשנות השירות והשירות הלאומי ועוד כל מיני דברים כאלה. ונגיד גם הלל שממש עכשיו יוצאת הודעה משותפת לליכוד ולכחול לבן, שלמעשה בני גנץ נעתר לבקשתו של נתניהו לדחות את ההשבעה על מנת לאפשר לו לסיים את חלוקת התיקים בליכוד, אז אנחנו נמתין לראות מתי, בנוסף לזה גם גנץ מתי זה קורה. מושך את התפטרותו מתפקיד יושב ראש הכנסת, שבאמת יש לזה איזושהי השלכה, כן, יש לזה, עדיין לא עברו 48 שעות, שזה באמת איזושהי השלכה פוליטית. כן. ייתכן שגנץ אולי חושש מאיזשהו... ועוד הם מוסיפים, זה כנראה יעניין אותך עידית, שסוכם כי היום יונח בכנסת החוק הנורווגי, במתווה שסוכם בין הצדדים. משהו שיעניין את עידית פה בשולחן. שבע. אז באמת, זה אולי באמת יכול לעניין את עידית, אבל בנוסף, כמו שהתחלתי להגיד, רפי פרץ, בעצם מנסים להניע אותו מכך, להערכתי, זה עקב כך שניר ברקת, שהובטח לו להיות שר אוצר, במידה ותקום ממשלת ימין, להערכתי הוא לא התפשר על שום דבר מלבד השר ענייני ירושלים, שכמובן היה ראש עיריית ירושלים לשעבר. רפי פרץ, להערכתי, בסופו של דבר, יעשו לו תרגיל על תרגיל על תרגיל בשלושת מערכות הבחירות האחרונות, להערכתי, וכמו שכבר צוטט, הוא לבסוף יפרוש מהחיים הפוליטיים ולא יישאר בסיעת ימינה. כן. דעתי זה כבר מאוחר מדי לחזור בו. כן, אז אי אפשר לדעת, אבל בוא באמת נצרף את אותך עידית לשיחה. אנחנו רואים שיש דחייה כאמור של השבעת הממשלה. זה אומר שעוד יש פתח לימינה להיכנס לממשלה? 72 חברי כנסת באמת, קואליציה של 72, על 44 שרים וסגני שרים. סך הכל הרבה תפקידים שהולכים להיות מחולקים שם בשם האחדות. אני לא יודעת בסוף אם זה באמת ממשלת אחדות, זה נראית יותר ממשלה שנוטה לכיוון השמאל. ימינה לא נמצאת בפנים, צריך לומר שימינה הגישה היום ושאלה איפה הם קווי היסוד בתחום של ריבונות בממשלה הנוכחית, כשהליכוד דיבר ואמר כל הזמן שהוא יחיל ריבונות, וזה באמת הפחד המשמעותי שבסוף זה בהחלט בהחלט לא ממשלת ימין. אולי באמת אותה דחייה, ואנחנו רואים את השרים או המיועדים בליכוד יוצאים בקריאות שהם מחרימים את אותה מליאה ואת אותה השבעת ממשלה. הם לא מרוצים, נתניהו צריך לרצות גם את גוש הימין כולו וגם את שלו, וככל הנראה זה לא מתקדם. אולי אותו עיכוב יאפשר להכניס בסופו של דבר את ימינה. אני חושבת שאם באמת מרוצים, ונתניהו גם מעוניין בעתיד כלשהו, ברור שימינה צריכה להיות בפנים. כל מה שנעשה עד עכשיו עם ימינה, כן, היה בצורה לא מתאימה
בטח לא מתאימה לגודלם, בטח לא מתאימה לאיכויות שלהם. אנחנו רואים היום שני שרים... אז מה באמת חשבתם על מה שקרה היום עם רפי פרץ? אגב, אנחנו רואים היום שני שרים מאוד טובים, גם בצלאל וגם בצלאל סמוטריץ' וגם נפתלי בנט, שמבטרים ויוצאים מתוך התפקידים שלהם, כשהם היו שרים מצוינים, באמת גם בתקופה הנוכחית של משבר מאוד מאוד גדול. אז כן, הרב רפי, תראי, הוא קיבל את ההחלטה שלו. זו החלטה שאני חושבת שפגעה בימינה, שהיה לה משמעות מאוד גדולה, בסופו של דבר להישאר כגוש של כל חברי הכנסת. אבל כן חייבים להגיד... אבל כן חייבים להגיד... הוא באמת קיבל החלטה אישית פרסונלית שלו. אבל כן חייבים להגיד לזכותו של הרב רפי, שהוא באיזשהו מקום נשאר בלי כלום. כלומר, הציבו אותו במספר 2, סוג של מראית עין. הקריירה הפוליטית שלו די דשדשה, ואין לדעת מה היה עתידו הפוליטי, ואולי מבחינתו זה היה סוג של גלגל הצלה. שוב, זה באמת החלטה פרסונלית אישית שלו, שהוא קיבל אותה. אני, כמו שאמרה סיעת ימינה היום, ואיכלה בהצלחה רבה, אני לא יודעת מה יהיה בהמשך. אני חושבת שיש כאן איזושהי הזדמנות אולי, באמת, של ראש הממשלה לחזור בו ולהראות לעם שבחר ימין, שבאמת הוא גם מביא ממשלת ימין. אם הוא לא יעשה את זה, ככל הנראה אנחנו נלחם, וימינה תלחם מאותה אופוזיציה, והיא תציב באמת אופציה אחרת ששומרת על הימין האידיאולוגי ועל הציונות הדתית, ויתראה שיש חלופה לאותו שלטון נוכחי. אני לא בטוחה שנתניהו זה מה שהוא היה רוצה לראות, ואני לא בטוחה שהוא יודע גם איך להתמודד עם זה לאור כל הבטחות הבחירות שלו בפעם האחרונה. כן, גם אפשר לומר, בהנחה וימינה לא תיכנס בסופו של דבר לממשלה, שנתניהו פירק בצורה כזו או אחרת את כל המפלגות, כחול לבן, העבודה, ימינה. כלומר, ימינה ביום שאחרי, בלי רפי פרץ, עם בנט ושקד, שחתכו מהבית היהודי, מה יישאר? מה יישאר שם? תראי, עוד פעם, צריך לומר, הוא מומחה ככל הנראה בלפרק מפלגות. אבל אני מאמינה באנשים המוכשרים האלה של ימינה, שידעו גם לצמוח ממקום שהם כבר היו מחוץ לכנסת השנה, צריך לזכור את זה. ואנשים טובים תמיד מוצאים את הדרך שלהם חזרה, וחזרה דווקא למקום של הנהגה, אני בטוחה בזה. מה באמת יש לך להגיד על הממשלה המנופחת, לא פרופורציונלית, המנופחת הזו? לא. אורלי לוי שקיבלה את המשרד לחיזוק וקידום קהילתי, נכון. שמתוקצב בלמעלה מ-20 מיליון שקלים. נכון, האמת שאני עברתי על הסעיפים של המשרד שלה, פחות או יותר מאיכן הם מגיעים, הם מגיעים מהמשרד לביטחון פנים. ככל הנראה נתנו לה, תפרו לה איזשהו משרד שמתאים לעולם שממנו היא באה. בהחלט 44 תיקים של שרים וסגני שרים. אני חושבת שצריך להסתכל על המהות בסופו של דבר. שאם זה באמת ממשלת אחדות שבשלה הלכו לחלוקת התיקים המוגזמת הזו, אז ניחא. אבל אנחנו לא רואים כאן אחדות, אנחנו רואים כאן בסוף שזה הולך להיות ממשלת שמאל, לצערי. עידית, יש לי שאלה. כן. אתם בעצם עשיתם מסע ומתן על כניסה לממשלה... לא עד... עשינו מסע ומתן. אוקיי. זה לפחות מה שמפלגת ימינה טוענת. לא... בהודעה שיצאה אתמול היה מסע ומתן. על בסיס אותם קווי יסוד שבעצם נחתמו בין כלל המפלגות. זאת אומרת שידעתם את הכיוון של הממשלה. מה שהופך אותה מממשלת ימין שהייתם מצטרפים אליה לבין ממשלת שמאל, זה תיק הבריאות לבנט ותיק ירושלים לילד שקד? לא, אז אני אסביר. יש עניין שנקרא מנופים, ואיך באמת מפלגה מקבלת מנופים, גם על ידי תיקים וגם על ידי באמת עוגנים של אחיזה. אנחנו דיברנו על התחום של הבדואים בנגב שהולך לאמיר פרץ, ואמרנו אנחנו רוצים את מנהלת, באמת מנהלת ההגירה, מנהלת הבדואים. ביקשנו נושאים של תשובות המדינה לבגץ בענייני התיישבות. ביקשנו את הנושא של הוועדה למינוי שופטים. עוגנים של אחיזה שהם לא תיקים, הם לא עולים לראש הממשלה כסף, אבל הם כן מציבים איזושהי אופציה אחרת שבאמת מסדרת את כאבי הבטן של קווי היסוד של הממשלה הזאת, שככל הנראה, כמו שאתה אומר, לא הולכת להיות ממשלת ימין. אז יש נושאים שחשובים לנו ועוגנים מלבד תיקים, וכן, יש תיקים, כמו שאתה רואה, זה אתה, שאין בהם לא תקציבים ואין בהם יותר מדי תוכן, ואנשים שלנו לא באים כדי למלא תפקידים של שר עם נהגים וכיסאות. זה לא המטרה. ימין הבא כדי להשפיע, כדי להיות על ההגה, כדי להוביל. ראינו את השרים שלנו, גם שקד במשפטים, גם בצלאל בתחבורה, גם בנט בביטחון, שהם יודעים להשפיע על מדיניות שטובה לכלל עם ישראל. ואגב, גם לא רק למגזר, אלה שטוענים שאנחנו מגזריים, כל מה שאנשים שלנו עשו כל השנים האחרונות, זה לא מגזרי, זה כלל ישראל. כן, אז כן, מתוך המקומות האלה רצינו להשפיע. אז באמת, אם את טוענת שזה כל מה שביקשתם, וההתעקשות היא לא הייתה על משרד... מה ביקשת? ביקשת בריאות. אז יכול להיות שנתניהו מראש לא רצה לתת את זה לבנט אחרי כל אדם הרע שהיה שם עם ההמלצות לנשיא? אני חושבת שהרבה פה נמצא ברמה האישית, אחרת זה לא מובן למה זה הולך לשם וחבל, כי בסוף אם אני הייתי יכולה, הייתי אומרת, זה צריכה להיות ממשלת כל המוכשרים, בטח בעידן קורונה.
מה הרי נפתלי בנט ביקש את תיק הבריאות? בואי, אני באה ממערכת הבריאות, אני יותר מ-10 שנים במערכת הבריאות, ולא ראיתי אף פעם נהירה ודרישה כזו. אגב, גם עכשיו, לא הייתה דרישה ומלחמה על תיק הבריאות. זה לא שנפתלי בנט ביקש את תיק החוץ לענייני קוקטיילים. לא, הוא בא ואמר, אני עשיתי כאן איזשהו מהלך מאוד גדול. ישבתי עם אפידמיולוגים, ישבתי עם אנשים יועצים, ואני יודע איך לנהל את הפנדמיה הזאת לגל הבא לקראת זה שהיא תגיע. אז הייתה כאן החלטה לא לקרוא למסע ומתן אמיתי, רציני. אגב, כל מה שהמפלגות החרדיות רצו, הם קיבלו. הייתה כאן חלוקת תיקים וגם עוגנים לא הוגנת, ולא מנהלים ככה, מסע ומתן. איך תראה, אגב, ימינה ביום שאחרי? כי ברגע שרפי פרץ עוזב את המפלגה, בהנחה וזה יקרה, מבחינת הכוח של השטח, בלי רק האיחוד הלאומי והימין החדש, שאין לו ממש שטח, מה יישאר מהמפלגה? אני לא חושבת שאין שטח, אני חושבת שגם לימין החדש, גם לאיחוד הלאומי, ובכלל, זה אופציה לאנשים, למפלגה שהיא באמת לא רק ימין אידיאולוגי, אלא כוללת בתוכה גם את הימין האידיאולוגי וגם את הציונות הדתית, ובאמת מהווה אופציה שלטונית אחרת למה שהוא לא ימין היום על השולחן. וזה אנשים שהם מוכשרים, ואני סומכת ידי עליהם, כמו שאמרתי. אין ספק, אבל כשיושב כאן חבר הכנסת אופיר סופר ואומר, אנחנו נהיה אגרוף חזק לבחירות הבאות, אז אני תוהה, כי ראינו מה קרה במפלגה לאורך כל השנה הזו, כמה תקיעות סכינים, כמה אנשים עברו ממפלגה למפלגה, גם עד שעברת לימין החדש מתוך הבית היהודי. היינו באותו, מה יישאר מהדבר הזה בסופו של יום? תזכור שכל ימינה היא אותו בית, אוקיי? היא בית של ציונות דתית וימין אידיאולוגי, צריך לשים את זה על השולחן. אז זה נכון, כשהעלו את אחוז החסימה, מה שזה יצר, זה שבאמת זה לא הביא את המטרה שבעצם רצו לייצר פה, שיהיו אולי רק גושים יותר גדולים. אז באמת רסיסי מפלגות, כמו גשר אגב, התחברו, אבל בסוף זה מתפרק בחלוקת התיקים, ואנחנו רואים שצריך לתת גם לשמולי וגם לאמיר פרץ וגם לאורלי לוי וגם לרב רפי פרץ, ובהחלט אולי יש כאן אופציה שצריך אחד, להעלות את אחוז החסימה. שתיים, באמת יש הזדמנות פה לציונות הדתית והימין האידיאולוגי לבנות את עצמם מחדש בחוץ. אנחנו יודעים שאיילת שקד ונפתלי בנט היו בחוץ, והנה הם חזרו, ולא רק חזרו, חזרו לתפקידים טובים ועושים עבודה מעולה. אז בואו, אי אפשר להספיד אותם. הם חברי כנסת, הם בבית המחוקקים של מדינת ישראל, משם אפשר להשפיע ואפשר לאתגר את הממשלה הזאת, והרבה. כן, אז טוב, אנחנו עוד נמשיך לדבר עוד רבות על העניינים הפוליטיים. הלילה אתה תמשיך לעדכן אותנו במה שקורה. אנחנו רוצים לעבור עכשיו גם לעדכוני בריאות. בבית החולים שיבא הקימו מחלקה פסיכיאטרית, היחידה בעולם שמטפלת בחולי קורונה לוקים בנפשם, מעבר לקשיים הרגילים מתמודד הצוות עם מאושפזים שעלולים להיות אלימים ולפגוע בעצמם. ועכשיו מצטרף אלינו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שמביא את הסיפור הזה. רן. שלום, ערב טוב, ערב טוב לטל. כן, אז ספר לנו, אתה בעצם מפרסם את התחקיר הזה במוסף סוף השבוע של ישראל היום, ספר לנו מה גילית. כן, הכתבה תתפרסם מחר במוסף שישי שבת, והיא משותפת לכתבת טל אריאל, אמיר ולי, ומה שגילינו, זה הייתה כניסה ראשונה של עיתונאים למחלקה, ומחלקה שהיחידה בישראל, וממש מהיחידות והבודדות בעולם, שמטפלת במטופלי נפש חולי קורונה. לשם הועברו למחלקה הזאת כל מטופלי הנפש חולי הקורונה בישראל, מכל בתי החולים הפסיכיאטריים ובתי חולים כלליים, יותר מ-20 חולים, והמחלקה הוקמה בשלב ההתחלתי של המגפה, ליטל, כשהיה חשש במשרד הבריאות שיהיו עשרות או מאות חולים כאלה, כמו בבתי האבות. אבל לשמחתנו, גם בזכות המחלקה הזו וגם מסיבות אחרות, לא הייתה התפרצות המונית בבתי החולים הפסיכיאטריים. בכל אופן, את שאלת אותי לגבי מה ראיתי במחלקה. אז ההיערכות במחלקה הזאת הייתה המיוחדת עוד יותר אפילו ממחלקות הקורונה הרגילות, מפני שבואי נחשוב ביחד על הסיטואציה של מטופל נפש, מאושפז בכפייה, יש לו בעיות, הוא סוער, מצבו סוער, הוא עלול להיות גם תוקפני או אלים בגלל מחלתו, מתוך מחלתו, ועוד יש לו קורונה, מחלה שגורמת גרמה לחרדות בכלל הציבור, נכון, לכולנו, בטח למי שחלה בקורונה, ובואו נחשוב על הסיטואציה של חולה כזה, מאושפז בכפייה, עם מחלות נפש, נניח אפילו עם איזה תופעות של פרנויה, פחדים קשים, מגיע
רופא, מגיעה אחות, שלבושים מכף רגל ועד ראש בלבוש מגן, אי אפשר לראות את הפנים שלהם, הם מכוסים במסכות. כן. הרי הסיטואציה הזאת היא נכון, אפשר להשתגע ממנה גם בלי להיות מטופל נפש. כן, אין ספק. ולכן זה חייב התייחסות מיוחדת, טיפול מיוחד, קשב מיוחד, קושי מיוחד של הצוות ושל המטופלים. היו שם גם גברים וגם נשים, היו גם ישראלים שהגיעו מחול ואובחנו כחולי קורונה והתברר שהם התפרקו מבחינה נפשית, וזה ממש הייתה הערכות מיוחדת, קשה מאוד של הצוות. ובוא נחשוב גם על עוד עניין, שהטיפול והליווי של מטופלי נפש הרי כרוך גם בקשר, במגע, בליווי, בשיחה, ואי אפשר לעשות את זה כשיש קורונה, כשהחולה הוא חולה קורונה. כן. ואי אפשר להתקרב אליו, ואם כן, אז בצורה ממוגנת. וזה הפך להיות הרבה יותר קשה, ולפחות בוא נגיד הרבה יותר מעצב. כן, כשהמחלקה הזו אגב רן עדיין פתוחה, היא עדיין פועלת או שהם סגרו אותה כבר? לא, הם לא סגרו אותה, יש בה רק, לפי דיאטי, כבר רק מטופל אחד, הם לא סגרו אותה עוד, מפני שבכלל בתל השומר יש עוד מטופלי קורונה, זה בית החולים שטיפל הכי הרבה חולי קורונה בישראל, והכי הרבה חולים קשים ומונשמים, עדיין יש בו כמה עשרות חולים מונשמים, גם היום, גם אם נדמה לנו לכולנו שהקורונה כבר מאחורינו וכולי וחוזרים בצורה הדרגתית אבל כבר מהירה מאוד לשגרה, עשרות חולים מונשמים הם כולם במצב קריטי, וגם המחלקה הזאת עדיין פתוחה, אבל בסך הכל יש רק מטופל אחד היום. כן, אז את ההצצה הבלעדית הזו אתה מביא במוסף שישי שבת של ישראל היום. ועוד עניין איתך, רן, ביום ראשון צפויה חזרה ללימודים באזורים שבהם נרשמה תחלואה נמוכה. נכון, זאת החלטה שקיבל ממש בשעה האחרונה ראש הממשלה נתניהו, אבל עדיין למרות כל הפרסומים, או אם תרצי אפילו דיטל בהמשך לפרסומים, עוד לא פורסמו לא פורסם המידע ולא פורסמו החלטות המפורטות איזה כיתות ילמדו בצורה מלאה ביום ראשון. לפי ידיעתי ומיטב ידיעתי, ואני אומר את זה כרגע בצורה מסויגת וזה עוד לא סגור ולא רשמי ולא סופי, לא יפתחו ביום ראשון את כל בתי הספר בישראל מגן עד י"ב, אלא יפתחו כנראה רק את כיתות ג' בצורה מלאה, ועלה רק בצורה יותר מדורגת, וגם חטיבות ותיכון לא את כולם, כך שזה צעדים קדימה לעבר יציאה לשגרה במערכת החינוך, אבל זה עדיין לא יהיה ביום ראשון בצורה מלאה ומובטת. כן. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. תודה, ליטל, ערב טוב. כן, הלל, נמשיך עם עדכונים שלך לקראת החזרה המדודה הזו לשגרה. כן, אז בעצם אנחנו מדברים על חזרה כבר ביום רביעי הבא, שבנוסף גם לבתי הספר, אנחנו גם מדווחים ששר הפנים אישר לפתוח את חופי הים. מיום ראשון, כן. מיום ראשון בתי ספר, מיום רביעי באמת חופי הים. אז באמת זה באופן מלא, ללא הגבלה מהגנים והלאה. כרגע אני לא מקבל שהוא עדכון לגבי ההשכלה הגבוהה, שזה אני מאמין גם יצטרף בהמשך. כל תלמיד יציג הצהרת בריאות בכניסה לבית הספר, יש להקפיד על חבישת מסכות, גם בהפסקות האוכל, מרחק של 2 מטרים. הפסקות יהיו מדורגות, בתי הספר והגנים יוכלו להעביר את מירב הפעילות למקומות שמאפשרים מרחק של 2 מטרים, ובמידה וכמובן חלילה תתגלה תחלואה, יתבצעו סגרים בהתאם למוסדות החינוך. שוב פעם, הדבר הזה הוא בעצם מצטרף למשהו שאלינו אותו כאיזשהו חשד גם בנוגע לפתיחת מסעדות. איך באמת ישמרו על כל ההנחיות האלה? לא צריך להיות גאון גדול בשביל להבין שילדים בהפסקות בבתי הספר, בטח אחרי שהם לא יתראו כל כך הרבה זמן עם החברים שלהם, להגיד להם תשמרו על מרחקים של 2 מטרים ועל כלל ההנחיות, זה משהו שהוא קצת לדעתי בעייתי. שמענו על מורה במודיעין אלית שנדבקה בקורונה, על גננת בראשון לציון,
הדבר הזה, לפחות אותי ברמה האישית, מעט מדהיג, אבל נקווה שמשרד הבריאות וכמובן משרד ראש הממשלה קיבלו את ההחלטה הנכונה גם כאן. כן, תקופה קריטית, והכל תלוי בנו, למרות שמה שקורה שם בתוך הכיתות כבר לא בשליטתנו. אתה תחזור אלינו בהמשך הלל, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, וכמו שעדכנו, ישיבת השבעת הממשלה תידחה כאמור ליום ראשון, ואנחנו רוצים לעבור אליכן, יערה ודניאל, ממשכן הכנסת. כנראה שנצטרך להזדקק בשירותכן גם ביום ראשון, אבל כרגע אנחנו עם העדכון שלכן משם. כן, טוב, יפה אמרת לי, טל, הגענו פה לשדר את ההשבעה שלא קורית היום, זה כבר לא ככל הנראה, אלא זה באמת לא קורה, יוצאת הודעה משותפת של הליכוד ושל כחול לבן, כמובן חתומים עליה ראש הממשלה בנימין נתניהו וראש הממשלה המיועד בני גנץ, שאומרים שבעקבות הבקשה של נתניהו להארכת זמן, מה שנקרא בנוגע לחלוקת התיקים, אנחנו נאלץ להמשיך ולדחות את ההצבעה הזו, בני גנץ הולך ומושך למעשה את התפטרותו מתפקיד יו"ר הכנסת, ואנחנו כאן דווקא נמצאים, אפשר להגיד, עם האקסים של כחול לבן. יש לנו כאן את נציג יש עתיד תלם, חבר הכנסת בועז טופורובסקי, שלום רב. שלום, ערב טוב, אחר הצהריים עצובים למדינת ישראל, אבל טובים. תשמע, אצלכם זה תמיד עצוב, לא? יום כזה היה צריך להיות יום קצת חגיגי, אין בזה משהו טיפה משמח בכל זאת? בדיוק אמרתי, פגשתי חברת כנסת, לא משנה מי, בדרך לכאן. משנה לנו מאוד. לא משנה. אמרתי, אצלנו באופוזיציה תמיד יש לנו סיבה לשמוח. אם הכל הולך כרגיל, אז אנחנו רבים כרגיל, ואם לא מצליח משהו לקואליציה, אז אנחנו שמחים. אבל זה לא טוב למדינת ישראל. כל התהליך הזה של הקמת הממשלה הוא תהליך היום ונורא, מצחיק. אנשים בשביל להגיד בוקר טוב רוצים לראות שזה חתום בהסכם לפני שהם מגיבים לתשובה. ועכשיו אנחנו רואים שגם הממשלה עצמה... עכשיו אני שואלת אותך שאלה לא אחרת. כמה. אתה מסתכל על החברים לשעבר בכחול לבן שמקבלים את התיקים, שהולכים להשפיע באמת על מה שהולך לקרות במדינת ישראל. אין מה לעשות, תיק שר זה הרבה כוח. לא קצת צובט לך בבטן שרגע, אולי יכולתי לקבל תיק שר, אולי יכולתי להשפיע, במקום זה אני נאלץ לשבת באופוזיציה, אני אומרת במרכאות, עם פרצוף קצת חמוץ, ולהילחם נגד מה שקורה, מה שהולך לקרות בממשלה? התשובה היא שזה לא צובט. למה זה לא צובט? קודם כל זה אנשים טובים. אי אפשר לקחת את זה מהם. החבר'ה האלה בכחול לבן הם חבר'ה טובים, ולהגיד לך, זה שמרב כהן עכשיו תתעסק בנושא של השוויון החברתי ובזכויות ניצולי שואה, אני מאוד מאוד שמח, אני בטוח שהיא תעשה עבודה טובה ומהלב. אתם תסייעו לה ולחברי כנסת אחרים בכחול לבן בשביל לקדם את המהלכים שלהם? יש עתיד, תלם, וגם אני באופן אישי, אנחנו לא הולכים להיות אופוזיציה רגילה, אנחנו לא הולכים לצעוק בזה שם הצעקה. אם זה דברים טובים למדינת ישראל, אני תמיד אהיה שם. לא משנה אם זה יריב לוין, אם זה מירי רגב, שתכף דבר על זה, כי בשרת התחבורה אמורה להיות, וזה נושא שמאוד חשוב לי, או אם זה חילי טרופר. אם זה משהו שהוא טוב למדינת ישראל, אני שם, כל המפלגה שלנו תהיה שם. אם הם יעשו דברים רעים למדינת ישראל, כמו התהליך היום המבזה הזה, זה הרי מבזה את ממשלת ישראל, את כנסת ישראל, ואת מדינת ישראל, שככה הפרצוף שלנו. אני הולכת לעשות משהו שאתה מאוד אוהב, לעזוב רגע את הכנסת ולדבר על חבר הכנסת בועז טופורובסקי. אתה היית למעשה מי שהוביל את השטח בתקופת יש עתיד, אחר כך בתקופת כחול לבן. אין ספק שלמעשה יש עתיד תרמה המון מהפעילים שלה ומהכוחות שהיו לה בבסיס לטובת כל מערך כחול לבן. היום כשאתה אומר, הלכתי, עבדתי, השקעתי, ובסוף הם קוצרים את הפירות, איך אתה מסתכל על זה? זו הייתה טעות ללכת ולהשקיע את כל המאמצים? לא, זו לא הייתה טעות, אסור אף פעם לחשוב ככה. תמיד צריך להפיק לקחים וללמוד. 4 שנים הכנתי, יחד עם כל הצוות, את מערכת הבחירות שהתחילה באפריל לפני שנה. עם האיחוד עם כחול לבן, הלכנו, שמי, גבי אשכנזי, הרי הוא היה מאוד קרוב לשטח. היינו יומם וליל ביחד, חרשנו את הארץ, הבטחנו הבטחות לאנשים, אמרנו מילה זה מילה, הבטחנו לאנשים. השבירה הזאת של ההבטחות, והשבירה הזאת וההריסה הזאת של כחול לבן, והפירוק שלה, זה משהו שצבט לי באופן אישי בלב. אני לא ראיתי בית, את יודעת, אני לא ראיתי בית יותר משנה. אני הייתי כל הזמן עם האנשים האלה, עם ניסנקורן ועם גנץ, וזה שבר את הלב.
והפגיעה במובן הזה היא הרבה יותר קשה למישהו, מאשר מישהו שסתם בא ואמרו לו ככה ויום אחד ככה. ומה שמפריע לי זה כל כך הרבה אנשים, יש מעל 1,200,000 איש שאנחנו הבטחנו להם, שאנחנו נשנה את סדרי העדיפויות במדינה. והנה הגיע, את יודעת, אם היה מגיע עכשיו הסכם קואליציוני או קווי יסוד של ממשלה, שהיו מדברים על, לא יודע מה, על עולם יותר טוב, אבל זה... אתה קראת, אתה קראת את מה שהממשלה החדשה מציעה, אתה לא ראית עולם יותר טוב? לא ראית עולם יותר טוב, כי אני כן קראתי את קווי היסוד של הממשלה, ואני כן התרשמתי שאמורה להיות לנו מדינה טובה יותר, עד כדי כך לא השתכנעת? אין שוויון בנטל, אין ביטול חוק המרכולים, אין טיפול אמיתי בקורונה. למה אתה חושב ש... אני רוצה שנייה להבין את הנקודה הזאת. יש עתיד תלם חורטת על דגלה, שממשלת החירום הזו שמוקמת, למעשה לא מטפלת בקורונה. למה אתם מספרים את זה? אם בהסכם, בהסכם לאחדות, בסעיף הראשון כתוב במפורש שהממשלה הזו קמה בשביל, בגלל משבר הקורונה, אז איך אפשר להתייחס לזה? אני אתן לך דוגמה, מאז הבחירות האחרונות, לא הייתה הצבעה אחת בתחום הקורונה שלא הצבענו בעדה. זאת אומרת, מה שהממשלה הביאה, הצבענו בעד. ועם זאת, אחד מכל ארבעה, אחד מארבעה, מכל אחד מהצופים שצופים בנו כעת, הוא מובטל. או שהוא עצמאי שלא קיבל את המענק, הוא קיבל איזה סכום מצחיק של 1,000, 2,000 או 3,000 שקל, או שהוא בן מעל גיל 67 שהבטיחו לו גם מענק, אבל הוא קיבל 2,000, 3,000 שקל, והאנשים האלה, אנשים שכרגע אין להם מה לאכול חלקם, וכאלה שהם שקועים בחובות אחרים גדלים, אז הם לא מטפלים בקורונה. אז היה צריך לגרור אותם למערכת בחירות רביעית, וככה אפשר למעשה לשיטת יש עתיד תלם לטפל בקורונה בצורה מוצלחת יותר? זה פייק ניוז. תתקן אותי. אם היו, אם גנץ ואשכנזי היו עומדים במה שסיכמנו, היה מאיר כהן עכשיו יושב ראש הכנסת, והיינו עושים ממשלת אחדות אמיתית עם נתניהו, וזה היה הרעיון. אבל לא הייתה אחדות, ממשלת אחדות אפילו פנימית בתוך כחול לבן, אז איך אפשר לעשות ממשלה כזאת? עד הרגע שפרו הבטחות. אנחנו, הנה, אני אומר לך, אני חבר כנסת מיש עתיד, אנחנו בעד אחדות. ואנחנו ציפינו שבסוף הדרך תהיה אחדות בין עם כחול לבן ועם הליכוד, אבל אחדות אמיתית. מה שאנחנו רואים עכשיו, אבל לא תחת בנימין נתניהו. כלומר, פסלתם מלכתחילה אדם. הכל יכול להיות. הליכוד היה חלק מאותה ממשלת אחדות. חוץ מנתניהו, כמובן, שאותו פסלתם. אני לא בטוח שנתניהו לא היה שם. אני חושב... אבל סליחה, אבל יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד, אמר, וזו גם אחת הסיבות שכחול לבן, אם לא המרכזית בה, שכחול לבן פורקה, אמר, בפה מלא ובפירוש, אני לא מוכן לשבת תחת בנימין נתניהו. אתה עכשיו בא ואומר למעשה, כן היינו מסכימים לשבת תחת בנימין נתניהו? יאיר לפיד אמר שהוא לא מוכן לשבת תחת ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום. נתניהו עדיין עם שלושה כתבי אישום. אבל היה יכול להיות דרך אחרת, כמו שהציעו לנו לפני כמה חודשים. זאת אומרת, הדבר הזה שביבי נתניהו יהיה שנה וחצי ראש ממשלה, שנה וחצי גנץ, ואחרי זה עוד חצי שנה, חצי שנה, זה משהו שנוצר עכשיו. לפני כן היו הצעות אחרות, שונות ומשונות, אם היינו משתלטים, מסיים את ההשתלטות על הכנסת, אני מאמין שהדרך הייתה שונה, אבל כל זה לא מעניין את הצופים שלנו. רק להשתלט, אתה אומר. לא, באנו לעשות מדינה יותר טובה, לעם ישראל, לזה שאנשים כאן יחיו יותר טוב. לא יכול להיות שסדרי עדיפויות במדינה לא משתנים, רק הופכים להיות יותר ויותר לקבוצות לחץ כאלה ואחרות, שמקבלות עכשיו יותר תקציבים. שאלה אחרונה ברשותך, חבר הכנסת בועז טופורובסקי, רצית להתייחס למירי רגב, לשרת התחבורה המיועדת? נכון, זה בדיוק מה שמפריע לי. אני רואה שזה בוער בשלושה משפטים, מה אתה רוצה לומר בעניין? אני מאוד נוגע לנושא תאונות הדרכים. בחודש אפריל, שכל המדינה הייתה בסגר, נהרגו 21 איש בכבישים, כמעט כמו בשנה שעברה, יותר מלפני שנתיים, שם לא היה סגר. מירי רגב באה, היא לא רוצה להיות שרת התחבורה, היא עושה טובה שהיא נכנסת לשרת התחבורה, כשהבטיחו לה שאחרי שנה וחצי היא תהיה שרת החוץ. לא יכול להיות שבמדינת ישראל שר כל כך חשוב, בתפקיד כל כך חשוב, יבוא ובכלל לא יתייחס לנושא תאונות הדרכים, לא יהיה אכפת לו, ומה זה אומר? היא עוד לא נכנסה לתפקיד, אני לא בטוחה לא שלא כל כך... לא מעניין אותה, לא, מה זה אומר? אבל אנחנו נדבר... שאנשים ימשיכו למות בכבישים, זה מה שזה אומר. אנחנו נדבר עוד שנה, ואנחנו נראה אם היא הצליחה להפחית את לך. תודה, תודה. ערב טוב לכולם, אני מקווה לימים טובים יותר. ערב טוב, אנחנו חוזרים אליכם. כן, אנחנו כבר בימים טובים, אם הצלחנו להגיע להשבעת ממשלה, זה כבר משהו. תודה רבה לך, דניאל, אנחנו נשוב אליכם בהמשך. נמשיך עם עוד מפלגה שעוד לא נגענו בה, ש"ס. אתמול נודע כי ש"ס החליטה למנות שר חיצוני למשרד לשירותי דת, הרב יעקב אביטן, שאינו מכהן כחבר כנסת. המינוי שלו הפתיע רבים. ישראל אוחיון, כתב פוליטי, כל ברמה ואקטואלי, שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה אנחנו יודעים על אותו האדם? הרבה לא יודעים בחוץ על אותו אדם. הוא מגיע מהדרום, קודם כל, שזה כבר מצוין, מאשקלון. הוא במשך שנים ארוכות מכהן
כרבה ראשי של מועצת חוף אשקלון, כך שכבר מדובר על אדם שיש לו, שיש לו קשר מהותי לתפקיד שר הדתות, אם אני לא טועה, זו הפעם הראשונה ששר הדתות מחזיק תעודת יורה-יורה של כהונה כרב ראשי לישראל אפילו, ולכן, קודם כל, ברכות על התפקיד, כך הרבה אומרים לאריה דרי ולראש הממשלה, שבכלל הסכים שהדבר הזה יקרה, כי בואו נודה על האמת, זה השר הראשון היחיד גם בממשלה הקרובה שהוא חיצוני. אז לא מי, איך עוד, באמת קיבלו את זה שאר חברי הכנסת ברשימה? זו שאלת השאלות, באמת שיש שם אכזבה מאוד גדולה. תחילה היה אכזבה מאוד גדולה. לאחר מכן הבינו את הרצון של אריה דרי. קודם כל אין מה לעשות, זו מפלגה ללא בחירות מקדימות. אין שם אפשרות לתת למישהו להחליט מי יכהן באיזה תפקיד. יש שלושה סגני שרים מהח"כים הוותיקים ביותר ומראשי הרשימה. מיד אחרי דרי הם קיבלו את תפקידים סגני השר. הוא השר החיצוני, כדי לא לפגוע בהם, לדרי יש אג'נדה מאוד מאוד ברורה לקדם את הצעירים. הוא לא מעוניין עכשיו במבוגרים האלה שנמצאים כבר למעלה מ-15-20 שנה בכנסת, שיהיו שרים, הוא כבר רוצה מישהו עם יכולת עבודה אחרת. לכן הוא הביא אותו מבחוץ, כדי לא לפגוע באחרים, המבוגרים שאגב עתידים להתפטר לפי ההסכם שנחתם עוד בתום הכנסת ה-20 ולפני הבחירות הכנסת ה-21, יחד עם מועצת חכמי התורה, שאותם שלושה ח"כים, חברי כנסת, התפטרו בתום שנתיים מכהונת הממשלה הקרובה, ואז הצעירים יוכלו לרשת את התפקידים שלהם. יש שם חברי כנסת כמו ארבל ואזולאי ומלכיאלי, שהם פחות מגיל 40, ויש להם רקורד מאוד מאוד מרשים, ודווקא האדם מאוד מאוד גדולה במגזר החרדי. כן, כשעדיין נמשך הלחץ מצד העשיות החרדיות להכניס את ימינה לרשימה? תראי, המפלגות החרדיות... לממשלה, סליחה. כן, לממשלה. המפלגות החרדיות, יש קצת חילוקי דעות שם. יש כאלה שאומרים, לא, אנחנו ניתן להם את מסע הנקמה על מה שקרה בכנסת ההיא, לפני הכנסת ה-19, יחד עם ברית האחים, לפיד ובנט, כולנו זוכרים, אבל המבוגרים האחראים יותר. הורגלנו שדרי לא צועק בתקשורת, הנה אני עושה, הנה אני עושה. אנחנו יודעים שדרי ממש מנסה ועדיין מנסה וניסה לעשות מהלכים כדי שימינה תיכנס. כמובן חבר הכנסת גפני, שעשה דברים וניסה להכניס את הילד שקד גם בתור סגנית שר האוצר עם סמכויות מאוד משמעותיות. ממש, הסמכויות האלה היו אמורות לפגוע בתפקידים שקיבלה מפלגת ש"ס, אז אני יותר נתתי להאמין שזה סוג של התרלה שהגיעה מהצד של יהדות התורה. אני חושבת אולי... שיש גם איזשהו סיכון מצד החרדים, כי אם בנט יישאר באופוזיציה, אולי ברית האחים הזו תחזור. של לפיד ובנט תחזור. אנחנו שמענו את חברי הכנסת החרדים, ראשי המפלגות יותר נכון, אומרים, אנחנו לא, אנחנו צריכים את ימינה בפנים. היום יש את הליכוד, יש את נתניהו, הצלחנו להתארגן איכשהו על ממשלה ולא לתת לצד השני את הממשלה הבאה, אבל מה יקרה עוד שנה וחצי? מה יקרה עוד 3 שנים שהממשלה הזו תסתיים? ככל הנראה סופו של עידן נתניהו. אז אומרים במפלגות החרדיות, מבקשים מנתניהו לעשות הכל, כנראה הדלתות שם ביממה האחרונה נסגרו באופן הרמטי, כך זה נראה, במיוחד לאור הפוסטים הבוקר, והתמי דן בנט של מפלגת הליכוד, אבל עדיין לא אמרו נואש, ממש בהפסקת הפרסומות, אם אני לא טועה, שמענו את חבר הכנסת גדעון סער, עד כמה שיש לו מילה אצל ראש הממשלה, קורא לראש הממשלה בעקבות הדחייה של השבעת הממשלה לחדש את הקשר עם ימינה. לא בטוחה שזה יעזור לימינה, שזה מגיע מגדעון סער. שזה לא יקרה, אבל בהחלט הסיעות החרדיות מבינות, הן ככל הנראה, תראי, הן רוצות ממשלת ימין, זו הייתה השאיפה, הן מבינות שבממשלה הנוכחית לקדם אג'נדה של ימין יהיה ככל הנראה מאוד מאוד קשה. הם רוצים את ימינה בפנים. השנים האחרונות היו ידועות בעבודה משותפת, פרלמנטרית, נכון? משותפת, טובה. ולא רק זה, גם בשנה האחרונה כבלוק, הם מבינים מהו כוחו של גוש ימין. מה שככל הנראה נתניהו ידע להשתמש ולזרוק. כן, אבל את יודעת, הם מבינים את המשמעות והם רוצים לשמר אותה. יש רצוי ויש מצוי. ההתקפות חסרות התקדים, גם של סמוטריץ' ובנט וגם מנגד של נתניהו, כנראה הם הבינו שהמשחק קצת נגמר פה. ואני גם באמת חייבת לשאול אותך, כי עוד נקודה מעניינת, אם דיברנו על ברית האחים הזו בין בנט ללפיד, שאולי תחזור, ליברמן, שלאורך כל מערכת הבחירות, אמר, אני לא יושב עם סמוטריץ' ואני לא יושב עם הרשימה המשותפת, בסוף כנראה ימצא את עצמו באופוזיציה עם שניהם. ראיתי את זה, זה יפה, הנושא הזה שאמרו שמילה זה מילה של ליברמן, אמר לו יושב איתם, בסוף הוא יושב איתם. תראי, אני אגיד לך מה, ככל הנראה, הברית האחים הזו תהיה יותר משניים. לא רק לפיד ובנט,
תראי, בנט אומנם מגיע מהצד הימני של המפה, בוודאות, לא כמו ליברמן שהורגלנו, שפתאום החלטנו, היינו חייבים לשנות את הגישה כלפיו. בנט יכול להסתגל, להסתדר עם האנשים האלה, ועדיין להישאר ימני. כי זה הוא, והוא מגיע מהמקומות האלה, ובאמת יש לו את הכוח והיכולת לעשות את זה. אבל מבחינה פוליטית, הוא ישאף ויעשה הכל מהצד של האופוזיציה, למרר את החיים של נתניהו. זה מה שהוא יעשה, כי יש לו את היכולות הפוליטיות. Mm-hmm. לא סתם נתניהו לא רוצה אותו בפנים. יש שם, כמו ששמענו מקודם, הרבה דברים אישיים, ולאו דווקא אידיאולוגיים. לכן אני חושב שליברמן לפיד את בנט הולך להיות ממש ממש חזק בממשלה הבאה. כן, ואגב, גם לא דיברנו על התסיסה בתוך הליכוד. כלומר, דיברנו על המרירות בכל שאר המפלגות, אבל גם בתוך הליכוד יש לא מעט אנשים לא מרוצים, שמרגישים שנותרו בלי כלום. כן, דיברנו על זה ש... אמנם נדחתה השבעת הממשלה, אבל הטריגר הגדול ביותר זה התיקים הקצת הזויים שטוענים שם חברי הכנסת של הליכוד שהם לא רוצים לקבל אותם, ויש הרבה ממורמרים שלא היו מוכנים בשום אופן להחזיק למשל, את התיקים האלה. למשל, גילה גמליאל שהוצע לה להיות השרה להשכלה גבוהה, משהו זה לא יהיה, סוג של כן. משהו לפרק את משרד החינוך. נכון, וגם דודי אמסלם שרוצה את השר ירושלים, שר ירושלים, לא התפוצות, זה כבר נהיה תתם תיקים כבר. הוא טוען שזה הובטח לו. וממש עומד על הרגליים האחוריות, כשרפי פרץ מתנגד מנגד ואומר אם לא, אני לא נכנס. בקיצור, נתניהו נמצא עם כאב ראש עצום. סופה שבדרך כלל זה מנוחה, הוא הולך לעבוד כפול, הרבה יותר ממה שהוא ציפה כדי לסדר את זה, ואני לא בטוח שהוא יצליח. ממורמרים אצלו במפלגה יהיו, אנחנו זוכרים את הפעם הקודמת שהוא השביע ממשלה, והיו כאלה חברי כנסת שתוך כדי השבעת הממשלה הוא הקריא את התפקידים שלהם והם ידעו על זה לראשונה. זה לא יקרה הפעם. אנשים פה יעמדו על הרגליים האחוריות, כי הכוח של נתניהו, אמנם ראינו בבחירות הפנימיות עד כמה הוא חזק, אבל בתוך המפלגה כבר יש חלחולים של אנשים ממורמרים. אני חושבת שיש כאן משהו לא רק מגוחך בתיקים המומצאים הללו, אלא גם ברוטציה הזו, כלומר במשרדים כל כך חשובים, כמו החוץ, כמו התחבורה, כמה כבר שר מספיק לעשות בשנה וחצי ולעשות את התחלופה הזו, אתה יודע, יש בזה משהו מאוד עצוב. חשוב מאוד שנסתכל, אם כבר מזכירה את הנושא הזה, חברי כנסת מהמפלגה של גנץ, מפלגת כחול לבן, כמעט כולם קיבלו את מה שרצו. מה שדרשו, למעט בודדים, אם זה אנקלביץ' שברגע האחרון וכאלה אחרים, אבל השוויון החברתי של מירב כהן, שהיא רצתה אותו לכתחילה, וניסן קורן למשפטים, והנדל לתקשורת, והתרבות של טרופר, וכאלה כן. ואחרים, הקליטה, שרצו וכן. את זה, כן, תמנו שאת על הקליטה, אפילו, אני כואב לי על גדי אברקן, שכל כך עשה הכל באידיאולוגיה, והלך ולא בגד. מה איתו באמת? מה קורה איתו? לא הבטיחו לו סגן שר או משהו כזה? לא, הבטיחו לו את שר העלייה והקליטה, ונתנו את זה לפנינה תמנו שטה שהגיעה אחריו. זה באמת אכזבה מאוד גדולה, וזה בעצם... ושצריך לזכור שהם יושבים בסוף על אותה משבצת. יש שם הרבה מרמור, ולדעתי הולך להיות קשה לנתניהו. בכלל, אם כולנו חושבים שהממשלה עם 76, 72... התרגלתי שימינה בפנים. הכנת את עצמך, כבר עוד לא מאוחר, אתה יודע. התרגלנו שממשלה כזו היא הולכת להיות קל, לא, יהיו הרבה חברי כנסת שימררו לה את החיים מבפנים. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, עידית, כי בעוד זמן קצר נשמע את ההצהרה של נפתלי בנט, שר הביטחון, שאני מניחה שהוא משנה אותה ברגעים אלו ממש, כשהוא יודע שעוד יש לו איזושהי ערכה עד יום ראשון, לנסות עדיין לשכנע את ראש הממשלה נתניהו. אני לא יודעת אם הוא משנה אותה, ואני גם לא בטוחה שהוא זה שינסה לשכנע. אני חושבת שביבי נתניהו צריך להבין שהוא נמצא במלכוד, כי השאלה הגדולה, לאור כל הרמת רגליים אחוריות של חברי הכנסת מהליכוד, אם זה אבי דיכטר, אם זה גילה גמליאל, אחד אחרי השני שאנחנו שומעים כאן שלא מרוצים, השאלה הגדולה לאן ביבי נתניהו הולך. כי בסופו של דבר, אם הוא מתכוון להישאר כאן אחרי השנה וחצי הזו ולהאריך את כהונתו או לעשות איזשהו מהלך, הוא צריך לרצות את השותפות והוא צריך את ימינה בפנים. אם הוא מתכוון באמת להיות כאן שנה וחצי ולהמשיך הלאה אחר כך, אז יהיו אנשים ממורמרים, אולי הוא יכול לחלק להם תמרים ולהמשיך את הדרך שלו. מה שכן באותה אופוזיציה, המפסיד הגדול, אין ספק, זה ליברמן. מי שכן מרוויח באותה אופוזיציה, אולי יהיה דווקא, אני מתכוונת מהצד השמאלי של המפה, זה לפיד שישב בצילו של גנץ בכל השנה האחרונה, היה חלק מקוקפיט של 4, עכשיו מתוך הצל הזה הוא יצא, ליברמן שיכל להרוויח הרבה וכמעט להרוויח, אני חושבת, שר לכל חבר כנסת שלו, ובאמת תיקים משמעותיים, בעלי השפעה, החליט מתוך שנאה, ואני חייבת לומר את זה, לא לעשות את הדברים האלה, וחבל, כי בסוף זה לא עוזר, ובסוף האג'נדות שלו לא יבואו לידי ביטוי ולא יקודמו. אמר לי אדם שמאוד מקורב לליברמן, הוא אימר, ולפעמים באימור מפסידים.
אני חייב להתקן אותך, משהו שברגע הזה שדוברות הכנסת, לפני כמה דקות, דוברות הכנסת הודיעה שיש עד יום חמישי לפנות בוקר להשביע ממשלה, חמישי הבא. נכון. לפנות בוקר להשביע ממשלה, ואחרת... מתפזר. מתפזר הכנסת כמובן, ובחירות. אני מאמין שנתניהו לא יגיע לשם, אבל זה נותן לו לגיטימציה לעבור את יום ראשון, זה בטוח. מתי חרב הבחירות כבר לא תונח על צווארנו? כן, טוב, אבל בואו נעבור עכשיו למשכן הכנסת, אליכן יערה ודניאל. מה שנקרא, חיכינו 506 ימים, אפשר לחכות עד יום ראשון. כן, אז קודם כל, אם אני יכולה להתערב בדיון באולפן, מילה לחברת הכנסת לשעבר עידית סילמן, לטנגו הזה צריך שניים, והעובדה שראש הממשלה נתניהו לא הצליח להביא את ימין הפנימה, זה מה שנקרא, כמובן, אני מטילה את האשמה, בוא נגיד, על שני הצדדים בו זמנית, ראינו את כל הסיבוב התקשורתי שעשתה מפלגת ימינה, וזה היה קצת יותר מדי. כל פעם שהם לא מצליחים באיזשהו מסע ומתן, הם יוצאים, תוקפים את הליכוד, תוקפים את בנימין נתניהו, קצת הלכו צעד אחד יותר מדי בעניין הזה. את מסכימה איתי? מסכימה איתך בצהלה... ותכף נדבר על הליכוד ומה שקורה זהו, שם. זהו, בצהלה מטורפת, אם מיד נעבור לדבר על הליכוד ומה שקורה שם, כי... אפשר לומר שיש איזושהי תחושה כזו שבליכוד יש בלגן נורא נורא גדול, עם עתיקים, ויש אנשים אפילו אומרים לי חצי גנון, מה שנקרא, ובכחול לבן, באופן מפתיע, שקט תעשייתי לחלוטין. כלומר, חברי הכנסת של כחול לבן קיבלו את התיקים שהם רצו, יש מאוחזבת אחת בלבד, קוראים לחברת הכנסת מיקי חיימוביץ', שרצתה מאוד את תיק החקלאות, נאלצה לוותר עליו לטובת אלון שוסטר, אבל חוץ מזה, בסך הכל, בכחול לבן, שקט תעשייתי, מרוצים, רגועים, הבלגן העיקרי למעשה נשאר, אני חושבת, באמת בליכוד. נגיד מילה על מיקי חיימוביץ', שזה עניין סופר מהותי. מיקי חיימוביץ' רצה לכנסת על הטיקט הזה של דאגה גם לאיכות הסביבה, אבל גם לבעלי חיים. בסופו של דבר היא דורגה מאוד גבוה, היא הייתה האישה הכי גבוהה במפלגת כחול לבן. נכון. ומה שנקרא... נותרה ללא תיק. נותרה, ממש. היא קיבלה את יושב ראש ועדת הגנת הסביבה, אבל עדיין השליטה בכל ענייני החקלאות הלך דווקא לשוסטר מספר... היה 15 מספר רחוק מאוד בדיוק רחוק מאוד מחיימוביץ' שנמצאת למעשה בעשירייה הראשונה, באמת האישה הראשונה והבחירה של כחול לבן. בני גנץ מגיע בבוקר, מציע לה כמה תיקים בכירים, היא לא מוכנה לשמוע בשום פנים ואופן. היא פוליטיקאית שממש אפשר לומר, יאמר לזכותה, שבאמת נעמדת מאחורי העקרונות שלה, לא רק מדברת ואומרת, אבל היא לא הצליחה. אבל זהו, היא לא הצליחה, היא תצטרך להמתין. וזה אומר משהו על הסדר עדיפויות בתוך כחול לבן. אבל זה אומר, יש בזה גם משהו טוב. את יודעת, אפשר להסתכל על זה דווקא הכיוון הטוב. בזמן שחברי כנסת מכחול לבן שלא שימשו יותר מדי זמן כחבר כנסת, רובם הגדול, אם לא כולם, לא באמת הצליחו להעביר חוקים, הולכים להתמנות לשרים בכירים בממשלה שלנו. אולי יש שנה וחצי להשתפשף על העניינים, ללמוד את הכנסת, להבין אותה. מיקי חיימוביץ' היא מאוד יסודית, להבין את העבודה כמו שצריך, ורק אחר כך תהיה לה את האפשרות להתמנות לשרה. לפעמים ההמתנה והציפייה הזו היא בהחלט משתלמת במשחק הפוליטי, והזמן יאמר, יגיד אנחנו נכון, רוצים לצרף נכון, את חברת הכנסת קרן ברק מהליכוד. מהליכוד. צריך להגיד מילה, ההודעה שאבי דיכטר הוציא, הציוץ בטוויטר, מאוד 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 חריג. תודה לקרן ברק שמצטרפת אלינו. מה, שלום, מה שלומך? שלום, ערב טוב. מה, אני נמוכה מכם? לא יכול להיות. אז אני רוצה ככה לחזור על הדברים של אבי דיכטר, יש גבול לזלזול. החלטתי שלא להשתתף היום בהצבעה על כינון הממשלה, למרות העובדה שנבחרתי בעשירייה הראשונה ברשימת הליכוד. ראש הממשלה וראש תנועת הליכוד לא טרח כלל להיפגש עימי עד שעה זו וכו' וכו'. זאת בשעה שתפקידי שרים הוצאו לחברי כנסת הממוקמים הרחק מאחורי ברשימת הליכוד, ואף לחברי כנסת שאינה מפלגת הליכוד. אבי דיכטר, חבר הכנסת אבי דיכטר, אני לא זוכרת כזאת מתקפה נגד ראש הממשלה נתניהו. גם אני לא זוכרת כזאת מתקפה, ואנחנו לא יכולים, אף אחד מאיתנו, לא אני ולא אתם, ולא אף אחד אחר יכול להיכנס לתוך נעליו של אף אחד שמוציא כאלה הודעות. את יודעת, אני, דיכטר, מקומו בליכוד הוא באמת מקום מכובד, הוא גם עשה הרבה מאוד דברים למען הליכוד, את חוק הלאום ועוד שורה של דברים, וגם אף אחד לא... שוכח, הוא גם היה שר בעבר, הוא אמנם לא מטעם הליכוד, אבל הוא היה שר בעבר. אינני יודעת מה קרה ביניהם, אינני יודעת מה היו ההבטחות, אז אני קשה להתייחס למשהו שאני פשוט לא בו. הדבר היחיד שאני יודעת, זה שחבל
לצערי הרב לא מושבעת היום הממשלה. אתם רואים, אני התלבשתי בלבן. התלבשת מאוד יפה, מהטובות פה באמת. שלא יהיה, כן, לא, שלא יחשבו שחשבת שאני הולכת להתמונות לשרה או משהו, אבל זה היה באמת יום חג אחר משאר הימים שהיינו, היינו שלוש פעמים השנה בהשבעות, והיום זה היה היום שבו באמת מתחילים לעבוד. היום שבו יוצאים לדרך, אנחנו אחרי שנה וחצי שלמות, שאין ממשלה וגם אין כנסת, אין פוליטיקה, גם השרים לא עבדו, כי כולם היו כל הזמן בתוך מערכות בחירות של עצמם, בתוך המפלגות השונות, וגם לא היה פיקוח פרלמנטרית, הכנסת כאן לא עבדה, ואנשים לא מבינים, אבל זה נורא חשוב לדמוקרטיה, שכל הגופים האלה יעבדו, ולא שרק הפקידות הבחירה תנהל פה את המדינה. שנה וחצי הפקידות הבחירה מנהלת פה את המדינה, בכל הגזרות, לאו דווקא במה שמנסים לחפש, בכל הגזרות, אין פוליטיקאים שמנהלים, ולכן הדבר הכי חשוב שהיה צריך לקרות זה שתקום ממשלה, ושהפוליטיקאים יחזרו באמת לנהל את המדינה, להעביר תקציב, לפקח על עבודת הממשלה. עכשיו, חיכינו שנה וחצי, אז לחכות עוד כמה ימים, עוד כמה, את צודקת. זה לא כל כך נורא. אבל בואי נעבור, יש כאלה פשוט שחושבים שהממשלה היא רחבה מדי, ואולי היו מעדיפים בחירות יומיים, שלושה, את צודקת. אבל עוד חצי שנה כזאת, כמו שאחרים דרשו ורצו ופיללו, שלא תקום פה ממשלה, ושנגר לעוד סבב בחירות, ועוד חצי שנה כזאת, זה כבר כן היה נורא. קרן, בואי נעבור לתכלס. כן. את מצפה לאיזשהו תפקיד, חברות בוועדה כן, מסוימת, תפקיד אחר? כן, ממש בשני משפטים, בבקשה. קודם כל, בוודאי שאני מצפה לתפקיד, אני באתי פה לכנסת כדי לעשות, כדי להיות שליחת ציבור פה, אני נבחרתי, קיבלתי את הקולות הכי הרבה מהח"כים החדשים שנבחרו, קיבלתי למעלה מ-15,000 קולות, יש לי תמיכה ציבורית מאוד מאוד גדולה, ויש לי גם ניסיון מאוד גדול, ואני מאמינה שאחד מהתפקידים פה הבכירים בתוך הכנסת, יושבי ראש ועדות, יוצאו לי, כי זה הסדר הנכון, ואני מקווה באמת שכך יהיה. תודה חברת הכנסת קרן ברק מהליכוד. ליטל, אנחנו מחזירים את השידור אלייך, נמשיך לעדכן. תודה רבה, כל כך הרבה כוח נשי, איזה כיף. ואנחנו עכשיו עם העדכונים שלך, אלל, עדכונים ממש מהדקות האחרונות. כן, אז באמת שוחחנו לפני זמן קצר עם בכירים במפלגת הליכוד, שבעצם טוענים שיש זעם מאוד מאוד גדול בקרב לא מעט מחברי הכנסת, ביניהם גם גדעון סער, גם גילה גמליאל, גם יואב גלנט, שהתמנה אומנם לשר המודיעין, אבל מה שאנחנו שומעים ממקורבי השר, שלמעשה בתיק הזה אין סמכויות של ממש, אין תקציב של ממש, הוא חשב שיהיה איזושהי סמכות על גופי הביטחון. נכון לכרגע בעצם הוא מרגיש שבעצם נתנו לו איזשהו תפקיד שלא לשמו, בטח הוא עזב את כולנו בזמנו והגיע לליכוד. אגב, גם צחי הנגבי שמוציא הודעה שאף בדיוק, אחד לא דיבר איתו. אז בדיוק עכשיו עברתי לשני הזוהמים ביותר, זה גם אבי דיכטר וגם צחי הנגבי, שניהם כמו שאמרתי בתחילת התוכנית, בעצם הודיעו שהם לא מתכוונים להשתתף בהשבעת הממשלה שהייתה מתוכננת להיום, עכשיו היא נדחתה ליום ראשון. יותר מזה, מקורבי השר, סליחה, חבר הכנסת דיכטר, שמאוד רצה להיות שר, ממש ממש הגיבו בזעם, אמרו, לא לשם כך, אנחנו נלחמנו עבור בנימין נתניהו, ועבדנו קשה מאוד עבורו, אנחנו את הלקחים שלנו הפקנו כבר, לא ככה מתנהגים למישהו עשירייה שנייה בליכוד, וראש השבק לשעבר. אז נוסף לכך גם שר עכשיו הוציא הודעה מהדקות האחרונות שבעצם הוא קורא לראש הממשלה, נצל את תחיית השבעת הממשלה וחדש את המסע ומתן עם ימינה. וממש ברגעים האחרונים אנחנו מדווחים שהשר פרץ נכנס למשרד ראש הממשלה לשיחה נוספת איתו, אולי למצוא איזשהו פתרון. אוקיי, אין ספק שההערכה הזו של היומיים נותנת לאנשים עוד הזדמנויות לנסות לשחות תפקידים. אוקיי, אנחנו חייבים לצאת עכשיו להפסקת פרסומות, ומיד אחרי אני אהיה עם מסיבת העיתונאים של שר הביטחון נפתלי בנט. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם התלונה במשטרה של היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, על איומים והטרדות כלפיו. גבר ואישה נחקרו הבוקר באזהרה ביחידת הסייבר בלהב 433, בחשד למעורבות באירוע. לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. אז מה אנחנו יודעים על החשודים שעוקבו?
אנחנו יודעים על גבר ואישה פעילי ליכוד שהובאו היום, הגיעו היום לתחנת ללהב 433 בלוד, לחקירה ביחידת הסייבר שם, לאחר שלמשל ניקח את האישה שהגיעה לשם, תושבת חולון, היא שלחה באחת מקבוצות הוואטסאפ של תומכי ראש הממשלה בנימין נתניהו את מספר הטלפון של היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, וכתבה, חברים, זה המספר של אביחי מנדלבליט, תשרו, תשלחו לו הודעות, תשאלו אותו שאלות על פרשת הרפז, תשבעו אותו, תחרפנו אותו, וככה המספר הזה רץ בקבוצות, הוא כמובן קיבל הודעות, כל מיני הודעות, חלקן לטענתו, הודעות שממש מאיימות עליו ועל בני משפחתו. במקביל, אותה אישה גם מעלה פוסטים כאלה ואחרים ברשתות החברתיות, שאולי, אולי, אולי בחלק מהפוסטים באמת אפשר למצוא איזשהו ניחוח שיכול באמת להוביל איזשהו חשד של הסתה או לכל הפחות איומים כלפי היועץ המשפטי לממשלה. צריך להזכיר שאין, יש גם שימוש בביטויים מאוד קשים, שזה לגיטימי, תודה, לגיטימי לבקר את היועץ המשפטי לממשלה, דוקטור אביחי מנדלבליט, אבל יש שם גם הרבה מאוד דברים שהם לא על גבול החוקי, והם על גבול, לא יודעים, על גבול ההסתה, את זה כבר המשטרה תצטרך לבחון. צריך גם להזכיר שהתלונה, שני הנחקרים האלה היום, שנחקרו בפרשה הזאת עכשיו, בנושא הזה, זה לא פעם ראשונה שנחקרים בנושא של אביחי מנדלבליט. אני רוצה להזכיר לך מה קרה בבית הקברות, במצבה של אביו, שממש חיבלו שם במצבה משטרה, עצרה שני פעילי שמאל שהיו אז פעילים באותה תקופה של ההפגנות ליד ביתו, בכיכר גורן ליד ביתו בפתח תקווה, עצרו שניים, אבל מאז לא קרה, שחררו אותם, לא קרה שום דבר, לא הגיעו לשום מסקנות, החקירה עדיין פתוחה, אבל לא קרה שום דבר. להגיד שכאן יקרה משהו, אני לא בטוח. כן, אז מה באמת לירן אומרים הסנגורים של החשודים בעניין הזה? דיברתי היום עם עורך הדין יצחק בם, שזעם על המשטרה שלטענתו הדליפה את הדבר החקירה הזאת אתמול לתקשורת. הוא טוען שהמשטרה, משטרת ההדלפות, כמו שהוא קורא לה לפחות, ידעה, זאת אומרת, הודיעה לתקשורת על החקירה עוד לפני שהיא הודיעה ללקוחה שלו. כמובן שבמשטרה דוחים את הטענה הזאת מכל וכל. הוא כמובן שהוא טוען שלפגיעה בדמוקרטיה, לפגיעה בחופש הביטוי, טוען שהדברים שנכתבו ונאמרו הם לא דברי הסתה. חשוב אגב לומר, המספר, זה ששלחה את מספר הטלפון שלו בקבוצות וואטסאפ, זה לא הסתה, וזה לא, זה לכשלעצמו, לא מדובר בהסתה ולא מדובר באיומים. אני מניח שחלק מהחשדות מתבססים אולי בגלל חלק מהפוסטים שהיא כתבה, שבחלקם היו באמת פוסטים ככה מאוד מאוד קשים, וכמובן יש איזשהו ניסיון, אני לא מבין מאיפה בכלל בא הניסיון הזה, לקשור בין הדברים האלה, בין האיומים האלה שמקבל לכאורה אביחי מנדלבליט, לבין ההפגנה שמתוכננת להיות במוצאי שבת הקרובה, בכיכר גורן בפתח תקווה, סמוך לביתו של אביחי מנדלבליט. יהיה מאוד מעניין לראות לאיזה מסקנות יגיעו בלהב 433 במשטרה, במקרה הזה. אני מניח שאנחנו נראה כאן עוד נחקרים, זה לא יסתיים רק בשני נחקרים, הרי אפשר למצוא ברשתות החברתיות לא מעט פוסטים נגד אביחי מנדלבליט, ואני מניח שכן, שגם יהיו עוד נחקרים בסיפור הזה. כן, עוד נושא איתך לירן, השר היוצא לביטחון הפנים, גלעד ארדן, מסכם 5 שנים בתפקיד. 5 שנים גדושות מלאות וסוערות שמסכם גלעד ארדן בתפקיד. תראי, גלעד ארדן ספג הרבה מאוד ביקורת, אני כעיתונאי ביקרתי אותו גם לא מעט על מגוון סיפורים ופרשות, אבל רגע לפני שככה ניתן את הנקודות, חשוב גם להגיד, המשרד לביטחון פנים זה אחד המשרדים הקשים מאוד, זה צריך לומר עד היום היה סוג של בית קברות פוליטי, זה משרד שמי שהגיע אליו או שיצא מהחיים הפוליטיים, פרש מהחיים הפוליטיים, או שלא לגמרי הצליח להמריא בקריירה הפוליטית שלו. השר לביטחון פנים שהצליח להגיע הכי רחוק עד היום, מי שהיה בעבר, זה צחי הנגבי. אז את מבינה שבעצם המשרד הזה הוא לא באמת איזו מקפצה גדולה לקראת התפקיד הבא. גלעד ארדן, אפשר להגיד עליו הרבה דברים, פופוליסט הוא לא. הוא לא הוציא הצהרות על כל מיני דברים שקרו, שאולי בימין היו ככה מצפים ממנו לדבר יותר, אז לא. הוא לא דיבר, הוציא הודעות לתקשורת בשצף קצף, לא בנושא המשטרה, כן בנושא של המשרד לנושאים אסטרטגיים.
וחלק מהמחדלים שהיו בקדנציה של גלעד ארדן, אם נדבר על מה שקרה באום אל-חיראן, אם נדבר על הכישלון שלו שלוש פעמים למנות מפכלי משטרה, עד היום יש לנו מפכל זמני שנמצא ברשות המשטרה, נדבר על, נזכר בפרשת הסוהרות, ואני לא מאשים את גלעד ארדן חלילה בפרשת הסוהרות, אבל כן, אני חושב שגלעד ארדן בפרשה החמורה הזאת שחשפנו, כמו שאת זוכרת, בערוץ 20, בחדשות 20, אז גלעד ארדן היה צריך לדרוש משירות בתי הסוהר, למכות, גם אם לא יהיה כתב אישום פלילי, למכות יד קשה, משמעתית, ולהדיח את אותם קצינים, אותם אנשי סגל, שהיו מעורבים בדבר הזה, בראשם קצין המודיעין שחזר לעבוד, אמנם לא בתור קצין מודיעין, אבל חזר לעבוד בשירות בתי הסוהר, הוא לא עשה את זה, הוא מאוד לא רצה שהפרשה הזאת תדבוק בו, כן. וזאת היא כמו עוד פרשות אחרות, לצד כמובן עוד הישגים שהיו לו, עלייה בתקציב המשטרה, ובסך הכל, בסך הכל אנחנו רואים ירידה בפשיעה בחמש השנים האחרונות בקדנציה של גלעד ארדן, אני חושב שיכלו להיות לו תפקידים טובים יותר, ואולי קדנציות מוצלחות יותר, אני מקווה בשבילו שעכשיו השהות בארצות הברית אולי תסייע לו לשפר את התדמית שלו לטל. כן, לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, תודה רבה לך, תודה. תודה לך. אנחנו ממשיכים עם היום מלא התהפוכות הפוליטיות האלה שכנראה הסתיים רק ביום ראשון, היום שהתגלגל לתוך סוף השבוע, הלל, אנחנו עם העדכונים כן. שלך. אז למעשה דיווחנו לפני זמן קצר שרפי פרץ נכנס ללשכת ראש הממשלה נתניהו בניסיון נוסף, ככה למצוא איזשהו תפקיד שיסביע את רצונו והוא יוכל לכהן כשר בממשלה. ובמקביל יש גם דיווחים ממקורביו, ואני יכול להגיד שזה די דומה לדיווחים שקיבלנו אתמול בפרסום הראשון שלנו כאן באולפן, שלמעשה הוא עוזב את מפלגת ימינה ונכנס, שהוא באמת באמת כנראה איפשהו מרגיש שהוא מיצה את חייו הפוליטיים, והפעם באמת מהמקום האישי, כנראה אם הוא לא יקבל תפקיד כמו שהבטיחו לו, ייתכן שרפי פרץ יסיים את דרכו הפוליטית, מה שיוביל אולי לכניסתה של חברתנו עידית סילמן לכנסת ישראל. ובנוסף גם הליכוד, אותם חברי כנסת שציינו קודם שכועסים עקב המינויים שהם בסופו של דבר לא קיבלו, אז באמת ככה גוברים הדיווחים, ציטוט שקיבלנו מאחד מחברי הכנסת, כנראה שלא באמת צריכים אותנו, כנראה שסתם שכבנו על הגדר עבורו, באמת כעס גדול בליכוד שאני לא זוכר כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, מי שזוכר בעבר את מחנה הממורמרים שהיה וכל המרד שהיה בתוך הליכוד. אני יכול ככה לתת איזושהי הערכה שהיא פרשנית לחלוטין, יש מספיק לרבות גדעון סער, אנשים שהם בכירים מאוד בליכוד ומחכים לקרע כזה פנימי, ודאי שנוסף למשבר שיש בתוך גושי ימין, עם ימינה ועצם זה שהם לא נכנסים לקואליציה, כל הפירוקים האלה בסופו של דבר עלולים לחזור ודאי לראש הממשלה כמו בומרנג, ובאמת יהיה מעניין לראות אם הוא יוכל לנהל גם את המשבר הפוליטי הזה ולהביא להשבעת ממשלה מוצלחת ויציבה ביום ראשון הקרוב, כנראה, אם לא יהיו שינויים נוספים. כן, עידית, תני לנו קצת inside information, מה שנקרא. אנחנו רואים שאת ככה בטלפונים. מה אומרים אצלכם? עוד הפעם, אני אומרת שיש באמת, ככל הנראה, כמה עמדות, ואני שומעת את הדיווחים ואת הקולות שמגיעים מהשטח כרגע. צריכה להיות כרגע גם מסיבת עיתונאים של בנט, שקד וסמוטריץ', ואנחנו נדע יותר לקראת מה זה הולך. אני חושבת שתראו, כרגע אנחנו נמצאים, באמת ימינה נמצאת בתוך האופוזיציה. החליט הרב רפי לעשות איזשהו מהלך, אני חושבת שהוא נמצא באמת בלחצים אחרונים כרגע מול ראש הממשלה כדי לנסות לסדר משהו. כמו שאמרתי, לראש הממשלה יש עוד אפשרות לתקן ולקרוא לממשלה שלו בצורה כזו או אחרת, ממשלה שכוללת בתוכה את הימין האמיתי האידיאולוגי. אם לא, אז בהחלט נשרת את הימין מהאופוזיציה ובצורה ראויה עד מאוד, ונוביל כל מה שצריך ברמת באמת אידיאולוגיה ימנית פורצת דרך. כן, אבל חכי עוד, אל תספידי, כי את לא יודעת. אני אומרת שאלה עד הולכת להיות שבת ארוכה מאוד. בהחלט. אולי הוא עושה חישוב מסלול מחדש, לאור כל הנתונים. כן, אז אנחנו רוצים לחזור עכשיו לעוד עדכון שלכן יערה זרד ודניאל רוט ממשכן הכנסת. אנחנו איתכן.
טוב, אז שוב פעם באמת ערב טוב. העניינים פה מתחילים להרגיש קצת כמו איזו מסיבה שמסתיימת. שאף אחד לא הגיע. כן, שאף אחד לא הגיע אליה, ואנשים כבר מתקפלים הביתה. זה לא בדיוק קרה. אני רוצה להקריא לכם משהו שכתב יור יש עתיד, יאיר לפיד. דיברנו קודם לכן עם חבר הכנסת בועז טופורובסקי, ושאלתי אותו, האם יש גם ליש עתיד משהו טוב לומר היום, ועל הכנסת, ובכלל על כל המצב הנוכחי? אז כותב ככה בטוויטר חבר הכנסת יאיר לפיד, יור האופוזיציה המיועד, לפחות דבר אחד טוב קרה. הממשלה החלולה והמקולקלת הזאת לא קמה ב-14 במאי, יום הקמת המדינה. הרשו לי רגע לתקן את חבר הכנסת לפיד ולומר שהכרזת המדינה הייתה ב-14 במאי ולא הקמת המדינה, אבל נראה לי שהכוונה שלו להקיצה הזו הייתה ברורה. צריך להגיד עוד דבר על, אנחנו רואים, האמת, צריך להגיד נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, באמת, פוליטיקאי, רב אומן, אין, כלומר, נכון. לא נראה לי שיש מי שיחלוק על זה מימין ומשמאל, ובמקרה הזה, דווקא בתוך הליכוד, כל החיכוכים הללו, הוא לא מצליח לכנס ולהגיע להסכמה לגבי חלוקת התיקים, ודווקא הכעס מתחיל משם, אבל לא מדברים על זה, אבל יותר חיכוכים יהיו דווקא באופוזיציה, הדברים שאנחנו נראה באופוזיציה, עם ימינה יהיו שם, יחד עם יש עתיד, אל שבר כחול לבן. הם פעם היו אחים בנט ולפיד, האם הם יחזרו להיות אחים? וליברמן, ברשימה משותפת. כן, אחים שתיים, שאלה. בכל מקרה, אנחנו נמשיך לסקר מכאן. ליטל, אנחנו חוזרים אלייך. תודה. תודה רבה לכן. אתן, כאמור, נשארות שם במשכן הכנסת, גם במשדר המרכזי שאחרינו. אני רוצה להודות לשניכם, חברת הכנסת לשעבר עידית סילמן. תודה רבה. יום ארוך עוד לפנייך, לילה ארוך עוד לפנייך. תודה גם לך, הלל ביטון רוזן. אנחנו סיימנו מיד אחרינו המשדר המרכזי עם אמיר איבגי, אבל קודם לכן, הטרור החקלאי מתעצם בחודשי האביב וגורם נזק במיליוני שקלים לחקלאים. חקלאים בכל רחבי הארץ. ארגון השומר החדש נרתם לסייע לחקלאים ומצליח ככל האפשר למזער את הנזקים. החקלאים אומרים שהמדינה מפקירה אותם. שמעון ריקלין וינון מגל יצאו לבדוק מה באמת קורה עם התופעה הכואבת הזו. הנה קטע מתוכניתם שתשודר הערב בשעה 9:15. סוף שבוע נעים, המשך צפייה נעימה.